אוקיי, לפני שהוא יוצא להרפתקה הזאת, הוא רוצה בכלל לדעת אם זה אמין כל הסיפור הזה, אם יש דבר כזה גלגולי נשמות, או שזה קשקוש ובלוף ואחיזת עיניים אחת גדולה. בקיצור, הוא רוצה לדעת אם זה אמת או שקר. שרון רג'יניאנו יוצא למסע מרתק לבדוק אחת ולתמיד האם יש דבר כזה גלגול נשמות? האמת, שני ב-12 בלילה.